טוב, אנחנו בקיצור, אנחנו במעצרים ופינויים בכוח. תוך כדי דחיפות. האימהות. זה לא מעניין אותי! אתה פוגע בילדים שלי! למה עצרו אותך? למה עצרו אותך? טוב, אל תדאג, יהיה עורך דין או עורך הדין וידאגו לך, אתה לא תהיה לבד, אל תדאג. תרגיש בסדר? אני עיתונאית, אתה לא נוגע בי, אתה לא נוגע בי, אני עיתונאית. התעודה שלי נמצאת בטיפול של העם, אל תרביץ לי, אני עיתונאית, תעזרו לי, אני עיתונאית. עיתונאית, אחי, עיתונאית, מה אתה עושה? עיתונאית, תרגע. הכל צולה, אורלי, הכל צולה. הכל טוב. אני בשידור חי, אז אל תדחוף אותי, כי זה יהיה... תרדי למטה, אני עוד תפריע לנו כבר פעם חמישית. אתה מפריע לי לעבודה העיתונאית שלי. אתה מפריע לי לעבודה העיתונאית שלי. לעם לא קובעים מי עיתונאי. 5,000 צופים שצופים בך כרגע, הם קובעים מי עיתונאי. תודה.